יש ערימה של חבר'ה על הדשא, אני דברים כאלה מחבר, בנים בנות ביחד זה יפה, שיש אומץ סביב עמים להתערבב. שרים שירים, מביטים למעלה, ענן שבת יורח מסתבר, חושבים במי להתאהב הלילה, אם כי הוא כזה רק מעצבן. מתחת לראשי מונחת ירך, ועל בטני צרור טלטלים מותר, בלט יוצאות ידיים אל הדרך, ומסלולה ארוך ומפותח. גומרים לשיר ומקשיבים רוב קשר, בינינו מתפתחות לחשושיות, יש הסתננויות בתוך העשר, כי יש בו כל מיני גבשושיות. כיוון שתרדמה עליי נופלת, שוב אין אני מצליח לאתר, אשר מי היה אשר עליי זוכרת, ואת גופי נופכת להצטר. וכשאני מקיץ אין איש בדשא, וקצת קריר וקצת רטוב מטעם, ולהפתעתי אני רואה שאותו צרור טלטלי עליי מותר, ומתוכו אליי צוחקות עיניים, ומתוכו אליי מבהיק צבא. אני שואל, מה העניין? היא בחיוך עונה לי, שואל גם את ישן עונה, ותשובתה אותי קצת מביכה. שואל הזמן בעצם את עושה כאן, שפתיה לא חשות, אני איתך. אני שותק שפתיים מנושכת, אני שותק לכל כבדות ידיים, פתאום היא מסתובבת והולכת, אבל אני שותק עוד שם. נו די,